בוא. מה קורה אנשים? כאן אופק ביתי אמיר, אמיר תגיד שלום. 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 טוב, אז היום אנחנו רוצים לעשות חוות וויט אוטומטית כזאת. אז אני אומר שאני אתחיל פה, כאילו שאני אלחץ עליו. והסרטון עלה סוף סוף על HD, כמה פעמים ניסיתי להעלות אותו יום. פעם שלישית שאנחנו מנסים להקליט את זה, אז אנחנו נצטרך. זו רגע על הדלת, אבל יש לגים. אוקיי. אני צריך... ריסט, שנייה. אני אשים פה ככה את הדיספנסרים. לא, רגע. יש לך דיספנסר? כן, אתה לא... אנחנו נביא אותך, שניסינו להקליט, הבאתי לו. לא משנה. כן. אוי, זה מביחס לך בבית. נשים פה את הרדסטון. בוא חמוד. בוא, ארדתי אותו. מי שלא יודע, באפדט האחרון, יצא שאם אני לוחץ על לבר ושהוא מחובר ל... וואי בוא, לדיספנסר, אז הדיספנסר מוציא את המים, אמיר, אני צריך דחוף רדסטון, אין לי רדסטון. אני תחבב באחד הצ'סטים או בצ'סט שלי בבית. איה! אה, זה לגים. רגע, לא עשיתי את זה טוב. או, סוף סוף יש לי סקין, אחי. איזה סקין שלה? של האוסמה בן לאדן הזה. רגע, בואו נעשה דבר. פאק, אני לא יודע מה יש לי היום עם הרדסטון. אבל... יש לי מים, אתה רוצה מים? משהו תביא לי. אמיר, יש לך פיקקס? פיקקס לא. יש לך אל צ'קר, אל תהיה... יש לי 3 פיקקס, סתם. על מה? את זה, אני רוצה שתשבור. מה? את זה? סבבה. תראה, בום! כך, יופי. איך אנחנו שומעים רעשים ברקע. כן. אמיר, לך תביא לי רדסטון דחוף, אחי, דחוף. יש לי. יש לי עליי. אז תביא לי. שנייה. כמה אתה צריך? תביא איזה סטאק, יש לך סטאק עליך? אתה פה? אלו, אלו. אלו, אמיר. הבאתי לך, אחי. הנה, בוא. כן, אבל למה לא זזת? ולא דיברת גם. כי דיברו איתי שנייה. אני לא יודע אם אני רוצה להסתיר פה את הרדסטון וזה... לא נראה לי כל כך הכרחי, אבל... אולי אני אסתים לי את זה, אנחנו בינתיים לא נעצב את זה בפרק הבא, לא, כאילו אחרי הפרק... יש לך גדר עליך? אמרתי לך בפרק הקודם שכן, הכנו, אתה לא זוכר? אז תביא לי אותו. זה מה, אז בין זה? יש לי שתי סטאקים. כן, כבר זה פעם שישית שאנחנו מנסים להקליט. שנייה, מה? טוב. הוא ירד ל-0 ל-10, איזה זה... אחים, שתי סטאקים. למה אבל שתי סטאקים? אני לא מבין כאילו. זה מה שהיה לי. טוב. יש לי עוד שתי גדורות, אבל זרקתי אותן. נראה לי זה יצא נחמד כזה, יפה. בסדר. אתה יודע שהשרתו על עדכון של 1.3.2? כן. למה אני ב-1.3.2? וואי אחי, איזה צעקות יש לך בזה? אמיר. טוב, אני יודע. כן, אני עם 9 FPS על זה, סליחה. ככה, רק שמה הם לא יחדרו לרדסטון בטעות. קודם כל אני... אמיר, אתה פה? אוקיי, אז בינתיים שאמיר... אז אני אמלא את כל הבקטים האלה במים. כן. נחמד. כן. אני שונא לא בבית. נשים פה... ככה אחד, נשים. יופי, אין להפגין. פה ככה אחד, נשים. פה ככה אחד, נשים פה אחד, ונשים פה אחד. אוקיי, זה נחמד, אני אהבתי כאילו את כל הרעיון עם הדיספנסרים שהם עשו במיינקראפט.
צריך ללחוץ את זה כמה פעמים עד שזה עובד. כן, למה הכל לא עובד? תבדוק אם שמתי בכל ה... כן, למה זה לא עובד? אני צריך לשים ריפיטר אחד. כן, הוא גם מסדר פה את כל העניין של המים. כי אני צריך דחוף ריפיטר אחד. ואת כל העניין של העיצובים אנחנו גם. גם, אנחנו לא נעשה את זה באמצע הפרק, אתם יודעים שלא, שלא יהיה לכם שעמם וכל ה... ותראה, כאילו אפשר להיכנס דרך הדירות, אז אני אשים משכוכיות אותו. אמיר, בוא תשטח לי פה קצת את האזור, אתה יודע, עם כל החול הזה פה מפריע. זו, ככה, רק פה את השורה הזאת, זהו, ככה. אז אוקיי, אני אסגור את זה. כן, למה זה לא נזכר? כי עכשיו, נראה לי צריך... סטון נפל, או שלא. לא, אל תיגע, זה ככה צריך להיות. צריך ללחוץ פעמיים בשביל שזה יסגר, יש באגים שב... זה ככה, זה לא אומר מה. כן, אבל אני עם FPS נמוך, אז זה עוד יותר כאילו קשה ללחוץ. טוב, אז אני אלחץ, שנייה. אני עם FPS דווקא טוב. אין, אי אפשר, זה לא. לחץ רגע? או, זהו, עזוב עכשיו. נראה לי. יש לנו פה פאק נראה לי. נראה לי. לא, רגע. לא, אין לנו פה פאק, האמת. זה פאק כזה. לא יודע מה יש לזה. אולי אני אעשה את זה ככה, יש מצב. זוז רגע אמיר. עכשיו זה אמור נראה לי לעבור. פיטר, שים רפיטר, כי הארצון פה לא עובר טוב אולי. הוא עובד. אני לא יודע למה יש פה בגר. אוקיי, חבר'ה, אני מצטער על ה-FPS. לא יודע מה קרה, אמיר, אני התחלתי באמת שהתחלתי עם FPS של איזה 60. האינטרנט שלך לא טוב, אני שומע אותך מקוטע, כן. אני יודע שיש עם זה כמה באגים, אז... וואי, איזה לאגים. זה יצא פה השרת. עכשיו, אנחנו לא נתעסק בזה בפרק הבא, זה יהיה לכם כבר מוכן בעין. רציתי להראות לכם את השביל שממש רצינו לעשות ולא הספקנו. כן, לא מה יש לי 10 FPS בסרטונים הקודמים שלי, היה לי דווקא SPS. זה לא רק לך יש את הלאגים, אמיר. אם אני לא מקליט יש לי שם, אתה... מישהו שם לי פה שלטים, לא יודע מה הם שמו. לא, עשו לך את המתיחה, אתה לא זוכר שעשו לך את המתיחה? עם הדלעות שהציגים, אז לא צילם. הנה, פליסטר רקורדינג, זה אומר, בבקשה תתחיל להקליט. פה הם רשמו, you are recording, אתה מקליט. פה הם רשמו לי, start recording PLC. זה לא הבנתי מה זה הפילסי. פליז. סבבה. טוב. אתה רוצה שזה יהיה פרק קצר ושנסיים אותו לממש? כן, כן, נשפו לגים ובפרק הבא לא יהיה לגים. בפרק הבא לא יהיה לגים, אז אנחנו מצטערים על הפרק. ואתם תראו הכל מוכן והכל מוכן ומוצב. אתם רואים את המד של האינטרנט של אמיר, הוא נמוך ואני בטוח שאמיר עכשיו רואה גם את המד אינטרנט שלי נמוך. נכון אמיר? שאני רואה את שלי 5 ואת שלך 4. את שלי אני רואה 5 ואת שלך 1. לא, שלי 5. אני רואה. אצל כולם זה 5, גם אצלי זה 5 אצלי. טוב חבר'ה, סליחה על ה-FPS הנמוך. אז יאללה ביי. יאללה ביי חבר'ה.